מי שזוכר רבותיי להיות נותן, לוותר מעצמו, להעביר על מידותיו. נכון, פלוני פגע בי ופלוני ופלוני. רבותיי, אתם זוכרים את האסון של ארמונות ורסאי? אתם זוכרים? אוי ואבוי, אנשים רוקדים והכל נופל. אתם מכירים את הסיפור שעומד מאחורי זה? רבותיי, היה סיפור של שני משפחות שהיה ביניהם ריב. המשפחה הזאת הייתה צריכה לקבל את האולם הזה, והמשפחה השנייה רצתה את האולם הזה, אבל משפחה אחת הגיעה למסקנה שהיא מוותרת. אנחנו לא נעשה את זה. עזבו, תנו להם. תנו להם את האולם. הם נתנו להם את האולם, רבותיי, והם ניצלו מנפילה בארמונות ורסאי. אתם יודעים כמה מקרים יש בעולם שלנו, רבותיי, שאנשים כביכול הלכו צעד אחורה ורק הרוויחו? לאן אתה רץ? לאן אתה רץ? אדם מוותר. לשמור על ההלכה כמו שצריך. אתם יודעים מה היה סיפור פעם? אחד הסיפורים המבהילים. היה אדם אחד, אתם יודעים, הלכה זה ויתור, אין מה לעשות. הלכה, לשמור על הלכה זה לוותר מעצמך. אנשים, מה אני אעשה? הולכים, עוברים בין המתפללים. מותר לעבור בין, לפני אדם שמתפלל 18, תגיד לי, בן אדם, מותר? תוך ד' אמות לעבור לפני המתפלל? שכן, דורת עוברים. יש שעות הדחק מסוימות, שאם זה כהן צריך לטול ידיים, אז בסדר, אבל לכתחילה שלא יעשה את זה, שיטול ידיים לפני כן, וישמור את תארת ידם. אבל זה פשוט לקחה לעבור לפני המתפללים? מה זה הדבר הזה? אדם שצריך לעשות עושה שלום? צריך לעשות עושה שלום? יש מאחוריך מישהו. איזה עצבים זה מביא לך? כל כוונה שלו מביא לך עוד עצבים. אללה, אבוק, דווקא פה באת. אתה עושה כוונות, יאללה, לך מפה.